ערב טוב לכם, אנחנו שוב בתוכנית הכלכלית, ואנחנו היום עם נושא שהתעסקתי איתו בעבר המון. בשנים 2015-2016 עסקתי רבות במתווה הגז, כתבתי על זה הרבה מאמרים. לאחר שהמתווה כבר התקבל ועבר, אז אנחנו פשוט הפסקתי לעסוק בזה, פשוט בגלל שזה כבר לא היה רלוונטי. המטרה לא הייתה לנגח את הממשלה כמובן, אלא לנסות ולשנות. היום בראייה של כמה שנים אחורה, אנחנו רוצים קצת לראות מה קרה, איפה אנחנו עומדים היום, ומה עומד להיות פה בעתיד. ואנחנו נמצאים עם שלושה אנשים מאוד מכובדים. אמיר פוסטר, מנכ"ל איגוד חברות, מנכ"ל איגוד תעשיות חיפושי הנפט והגז בישראל. ערב טוב. ערב טוב. ואנחנו עם ארז רביב, כתב תשתיות בעיתון הכלכלי חברתי דבר. ערב טוב. ערב טוב. ואנחנו עם אמנון פורטוגלי, חוקר אנרגיה ותאגידים במרכז השל לקיימות. אכן, אכן. אני חייב להגיד שב-2015-2016 התפקידים היו אחרים, המקומות היו קצת אחרים, קצת גם ברמה האישית הדברים פה השתנו, אבל בואו נתחיל באמת עם הנושא שלנו, ואני רוצה להתחיל עם הדבר הראשון. כמה אנחנו הולכים לקבל מהמתווה הזה? מה המספר? כמה? מיליארדים, מאות מיליארדים, עשרות מיליארדים, מיליארדים בודדים? נתחיל איתך, אמיר פוסטר. כמה אנחנו, מדינת ישראל, צפויה לקבל מהגז? אוקיי, אז קודם כל, מדינת ישראל, ההכנסות שלה מהגז, המקור שלהם בעצם זה במוועדת שישינסקי, שהעלתה את המיסוי בצורה דרמטית. לא מזמן יצא נתון מרשות המיסים, ועל פיו 200 מיליארד שקלים יתקבלו בעשרות שנים הבאות לאורך חיי המאגרים מההיטל עצמו. לפי חישובים... עד 2050, 2060, מתי? כן, כן. 2064. כן, לאורך חיי המאגרים. 200 מיליארד שקלים. לקרן. אבל הקרן, היטל שישינסקי עצמו זה רק חלק מהמיסוי, יש גם תמלוגים ומיסי חברות. אני מעריך שזה יהיה משהו כמו בין 350 ל-400 מיליארד שקלים, הכל ביחד. אבל שוב פעם, זה תחזיות, וצריך לזכור שזה מאוד תלוי במחירים של הגז, ומבחינת הקצב של זה, זה תלוי בקצב מחירות הגז. כן. אבל זה לפי הנתונים שאפשר היום לחזות קדימה. אוקיי. אמנון? המספר המדויק של רשות המיסים, זה 59 מיליארד דולר, שזה פלוס מינוס, הייתי אומר, 250 מיליארד שקל, עד 2064. אתה מעלה פה יותר מזה, יותר מאמיר. למה? עד 2064. כלומר 200 מיליארד. אז יותר, אני נותן את ישר מהמצגת שלהם. אבל צריך להיזהר מתחזיות עד 2064. הם לקחו את הנתונים בלי לבקר אותם, בלי להיכנס לעומק, והם באמת לא כל כך בתחום של אנרגיית גז. אנרגיית גז וחשמל ומה שמתפתח בשווקים האלה. הערכות שלי עד 2030, שזה הרבה יותר פשוט לעשות, שיהיה מס רווחי יתר בסדר גודל של 7-5 מיליארד דולר. זה הסיפור. לא... עוד פעם, 5-7 מיליארד דולר זה מה שנקבל להערכתך? עד 2030. עד 2030. נכון. ואתה אומר, מעבר לזה כבר קשה, מעבר לזה כבר אתה אומר שקשה להעריך, אבל צריך להגיד... מעבר לזה הערכה שלי שמחירות הגז ירדו ולא יעלו, וסיפור ייצוא הגז הוא מפוקפק, כך שלא יהיה, אבל איך שלא יהיה, מייצוא גז, כמה שיהיה בעשור הנוכחי, לא ישלמו מס רווחי יתר. רווחי יתר שישינסקי מתחילים ממתי? מתחילו אחרי 2030? תמר אמור כבר להתחיל לשלם בשנה הזאת, תחילת שנה הבאה, עוד לא ידוע. ולוויתן? לוויתן אמור ב-2025-2024, תלוי בקצב מחירות שלו. אבל אני כאן קצת חושב אחרת, כי אני דווקא עכשיו, גם עם הסיפור של שברון שנכנסים לישראל וכאלה, אני כן מאמין שלא ראינו את הסיפור, את הנקודה האחרונה מבחינת הייצוא. לפי דעתי זה רק ההתחלה. תכף נדבר על הייצוא. אוקיי. הייתי רוצה... ארז, כן, מה... רגע, שנייה. אתה, שים לב, יש פה את מנכ"ל איגוד חברות הגז, ויש פה את אמנון פורטוגלי, שהוא היה מהמתנגדים במתווה. אותך הבאנו ושמנו אותך באמצע. אתה בין שניהם. אני מתייחס מבחינתי לעובדות, לא בין מי למי, אלא כמו שאני מבין את המציאות, ויש דברים, אני אגיד דברים שהם לא בוויכוח.
החלק הוודאי בכסף שנקבל הוא החלק הקטן. זה החלק שנקרא תמלוגים לתקציב המדינה. זה כמעט 12% מההכנסות מגז של המפיקים. החלקים האחרים והגדולים יותר של מיסי החברות ומס ששינסקי, הם חלקים שנקבל אותם בסוף. דבר בכסף, הציבור רוצה לדעת, 260 מיליארד, כמה מיליארדי דולרים. אם נקבל את התחזית של רשות המיסים של 200 מיליארד עד 2064 לשנה, זה לא סכום כזה גבוה, כשפורסים את זה לאורך השנים, וגם מדינת ישראל תקבל את הכסף בסוף. כסף שמקבלים בסוף שווה פחות מכסף שמקבלים עכשיו. אז לכן דווקא ראייה הנכונה היא לראות מה קורה בחישוב שנתי, ולא כמה סך הכל, כי זה כסף שאנחנו יודעים להשוות לכמה הוא שווה היום, כן. ומה אפשר להשיג בעזרתו. אגב, אני עשיתי חישוב. אני רק רוצה, כן. אני מעריך שאיפשהו ב-2025-2026, אנחנו נגיע לקצב הכנסות שמתקרב למיליארד שקל בחודש. הכנסות לא רק לקרן, אני מדבר על תמלוגים, כן. קרן ו... זאת אומרת, אנחנו בעצם כולנו מסכימים שהכסף הגדול, ממה שנקרא מס רווחי יתר, שישינסקי וזה, יגיע... אחרי 2030 בעצם. זה כמעט פר המטרה. נכון, עוד לפחות 10 שנים. ככה זה בנוי. ב10 שנים הקרובות כנראה לא נראה את הכסף הגדול, נראה מיליארדים בודדים. 2026 נתחיל לראות את זה עולה. אוקיי, זאת אומרת, 5-6 שנים הקרובות עוד נראה מיליארדים בודדים בשנה, אחר כך נתחיל לראות את זה עולה. אגב, אני עשיתי איזשהו חישוב, לקחתי 200 מיליארד שקלים, סתם. כאילו, אתה יודע, שיחקתי באקסל היום, לקחתי 200 מיליארד שקלים, עד 2050, לא עד 2060 ולא עד 2064, עד 2060. ניסיתי לעשות את מה שארז אומר, לראות מה הערך של זה היום. אני לא נתחיל להיכנס לכל החישובים, מה זה היוונים והכל. עשיתי את זה לפי 10% ריבית ו5% ריבית. ו5%? בסדר, קיבלתי בין 40 ומשהו ל-80 ומשהו מיליארד שקלים שווה ערך נוכחי. נכון. של הכסף העתידי שנקבל מהגז. זה הבדל גדול. מקובל עליך, אמיר? זה הבדל גדול. תשמע, בדרך כלל היוונים מהסוג הזה עושים בשיעורי היוון נמוכים יותר, אבל כן, שאתה מהוון תגבולים... הוא צחק כי לדעתי הוא רצה שיעורי היוון גבוהים יותר, נכון? לא. רצית לנו גבוה? 5% זה גבוה. 5% זה... 5% זה 84 מיליארד שקל נדמה לי יצא. אבל עד 2050 ובתור חשבוני, זאת אומרת, לא לקחתי בחשבון שהכסף הגדול יבוא בסוף, אלא הבאתי אותו גם בהתחלה קצת. יהיו פה הנחות טובות. אני עושה את עצמי בסד שכאילו, בסד ההפוך ממה שחושבים. טוב, בוא, נראה לי שהצופים פה מאבדים אותנו. אבל אני אתקן את ארז ברשותך הדבר. ההכנסות עד 2030 בהיקף מצרפי יהיו בערך 1.1 מיליארד דולר. וזה קל יחסית לחשב. זה רק מהתמלוגים. כשאתה אמרת שהתמלוגים זה כסף קטן. טוב. 1.1 מיליארד דולר זה לא כל כך כסף קטן. בואו נסכם קצת שהצופים שלנו לא יאבדו אותנו, כי בסך הכל אנחנו רוצים לתת פה שירות ולהגיד מה באמת קורה. אז אנחנו מדברים על סביבות 200-260 מיליארד שקלים שנקבל מהגז עד 2064. אנחנו מדברים על שווה ערך נוכחי של בערך 80 מיליארד שקלים פלוס מינוס... זה משהו זה רק להיטל. זה רק להיטל, אתה טוען שזה 300 הכל ומשהו... הכל ביחד זה 350... 350-400 מיליארד שקלים, זה מה שאמיר אומר, כולל כל המיסי חברות וכל הדברים אם האלה. אם נמצא עוד גז, ואז... אם נמצא עוד גז, אז כן. בכלל, זה תענוג, לא, הלוואי... שאלה היא לא למצוא עוד גז, הלוואי... שאלה היא למין למכור את הגז. זה הבעיה אמיתית. תכף נגיע לייצור ונראה למי מוכרים את הגז, רק שהזמן יספיק לנו לכל הנושאים האלה. בואו נדבר רגע על חוזה חברת חשמל, $6 ליחידת חום. כל הסיפור הזה של כל המחאה של הגז נסב סביב הנושא הזה של חוזה חברת חשמל, שבאירופה מכרו גז ב$4 ליחידת חום וביבוא, ואנחנו שילמנו $6 בחברת חשמל. אמיר, תגיד לי, אני מתחיל איתך. האם באמת בפועל, תכף נדבר על מה קרה, אבל בפועל החוזה הזה היה לרעת מדינת ישראל. זאת אומרת, מדינת ישראל הפסידה כסף מחוזה חברת חשמל. האם זה נכון? תראה, בסופו של דבר... נכון להיום, אני לא מדבר על עתיד. כן, תראה, בדיעבד, ההצמדה הזאת היא לא הצמדה שהיא הצמדה טובה. אבל צריך לזכור מאיפה מגיעה הצמדה. ההצמדה בעצם הגיעה מפחדים שהיו אצל הרגולטורים השונים לעלייה במחירי הנפט, ורצו בעצם להרחיק את המחיר של הגז ממחירי הנפט, וקיבלו מחיר שהוא מחיר ריאלי עם נקודת יציאה באמצע, שזה השנה שאפשר, שנה הבאה שאפשר לשנות את המחיר. ובסוף מה שקרה זה שמחירי הנפט לא טיפסו כמו שחשבו באותו זמן, זה היה מין מהלך הגנתי כן. מבחינת הרגולטור. ועובדה, רואים עכשיו שבאמת כל החוזים האחרים שנחתמו הם במחירים נמוכים יותר, 4.7, 4.8. אוקיי, עכשיו, אמנון, אני מקצר עכשיו כמה נושאים לעבור והזמן רץ,
אני אתן לך תשובה, ציטוט מרשות החשמל, מתוך ב-2015 על מתווה הגז, פחות או יותר לפני שחתמו אותו. והם אומרים שהתוצאה של מחירי הגז הגבוהים, 2015, לא היום בדיעבד, יהיה שישלמו 7.3 מיליארד שקל עודף. סיפור הצרכנים משלם את זה, וב-2021, קרי בשנה הבאה, זה יהיה עלות עודפת של מיליארד שקל לשנה. זו הייתה תחזית של רשות החשמל, שלצערי ממשה. אז למה עשו את זה? למה עשו את זה? כיוון שרצו לעשות את זה, ובגלל שרשות החשמל פרסמה את זה, העיפו את רשות החשמל. אמיר אומר, וחברות הגז אומרות, שהרגולטור דרש את זה כדי לקבל יציבות. אז מה אתה אומר? צודק. החוזה הוא אכן חוזה מקפח, אבל אני אדגיש, לא בגלל חברת חשמל, שנאבקה להכניס בתוכו סעיפים מאזנים, אבל ברגולטורים אחרים לא נתנו לחברת חשמל לקבל עדיפות במשק, וקיבלנו את זה במחיר מאוד מאוד יקר. הם ביקשו שיהיה להם את המחיר הנמוך ביותר, חברת חשמל, ולא תראו להם את זה. אוקיי. טוב, צינור גז לאירופה. שטייניץ מסתובב בעולם, חותם על הסכמים, כל מיני... אני מתחיל איתך תמיד, כי אתה יודע, אתה הנציג של חברות הגז פה. צינור גז לאירופה לא יקרה כשיש רק את תמר ולוויתן. שטייניץ הולך בעולם, הוא מטייל, זה בסדר, הוא שותה קוקטיילים, הוא אוכל עוגות, הכל טוב ויפה. לא יהיה צינור גז לאירופה אם לא יהיו עוד מאגרים, כי זה לא רווחי, נכון? אני אגיד את זה ככה. קודם כל, התעשייה של הגז והנפט זה תעשייה של חולמים, היא מתחילה בחלומות, כן? כן. וגם אני חשבתי בהתחלה שהצינור הזה זה סוג של חלום. לאט לאט מה שאני רואה פה זה שבאמת, קודם כל יש התכנות טכנית לדבר הזה. מבחינה כלכלית צריך, אפשר להתחיל אותו עם המאגרים האלה. מה זה כלכלית? הוא לא כלכלי הרי, כאילו... צריך מחירים יותר גבוהים של גז באירופה, כן? אבל... אפשר... במחירים היום עם הגז שיש בלוויתן ותמר, בהנחה שאנחנו מספקים גם ל... במחירים של קורונה אי אפשר, אבל... וגם למצרים וגם לירדן וגם לישראל מספקים גז, ומה נשאר לייצור? במחירים של 2025-26 ייתכן מאוד שזה עד אז יהיה כלכלי. המחירים של העשור הקודם כלכליים לזה, כן? אבל פה אני רוצה לציין שהכניסה של שברון לעניין הזה, לאזור שלנו, עם הכיסים העמוקים שלה ופרויקטים ארוכי טווח שהיא לוקחת על עצמם, לפי דעתי מעלים סיכויים לפרויקט כזה, ואני חייב להגיד שבאירופה מדברים על זה נונסטופ בתוך קהיליית האנרגיה האירופאית. זאת אומרת, יש שם הרצון מאוד גדול לנסות ולקדם את זה. אם זה יקרה, אני לא יודע להגיד, אבל הסיכויים דווקא היום יותר גבוהים לדעתי ממה ש... למרות שאתה אומר שבמחירי הגז היום זה לא ריאלי כלכלית. מחירי קורונה בעולם הם לא ריאלי כלכלית. ארז, זה ריאלי כלכלית? על פניו זה נראה ממש ממש לא ריאלי כלכלית, אבל יש משהו מאוד חשוב באזורנו שלא כל כך מסוכר בישראל, וזה הסכסוך במזרח הים התיכון בין טורקיה, מצרים, יוון, קפריסין, ושם יש החלטה אמריקאית לחזק ברית בין מי ששותפים כביכול לצינור הזה, בין ישראל, בין יוון ובין קפריסין, וחלק מהדיבורים והנסיעות של שטייניץ בעולם זה בעצם איתותים פוליטיים לטורקיה, שלאו דווקא יש כוונה בהכרח לממש אותם עם ההשקעות שאמורות חברות פרטיות לעשות. זה לא השקעה ממשלתית, הצינור הזה. אגב, שזה תכף נגיע לך, אמנון, אבל דיברת על טורקיה, כולם מסכימים פה שלתת לארדואן את השליטה על השיבר של לוויתן, זה מעשה מטורף. אגב, אני דיברתי גם עם שרים בזמנו, וכולם אמרו לי, שטייניץ פה, לדעתי שטייניץ פה בלבל את כולם, את הממשלה, את נתניהו, את כולם, לתת לארדואן המטורף, הקוקו הזה, את השליטה על השיבר של לוויתן, לא ריאלי. אני חושב שארדואן עשה טעויות, ברמה האנרגטית למדינה שלו, עשה טעויות נוראיות. אני מדבר עלינו, לא על ארדואן. מבחינתנו, אף אחד לא נותן שם את השיבר. גם אם יהיה צינור כזה בעתיד, האזור הזה שהם החליטו להשתלט עליו, זה לא באמת שהקהילה הבינלאומית נותנת ואומרת, אוקיי, אתם יכולים להשתלט על האזור הזה. זה לא כך. יש שם משחקי כוחות. צריך לזכור גם שטורקיה ומצרים הם יריבות היום. אז זה הרבה לעשות שרירים גם מול מצרים, שהיא גם חלק מהפורום הזה. ובאמת, יש פה איזו התעצמות של פורום של מדינות באזור, שהמדינות היחידות שלו חברות, שם זה טורקיה ולבנון. לבנון אגב מבחירה, טורקיה לא הוזמנה. אמנון, מילה על היצוא? על הייצור, על הצינור. הצינור לא ייבנה לדעתי. טכנית אין בעיה לבנות, שלחו בני אדם לירח והחזירו אותם חזרה. אז טכנית אין בעיה. השאלה היא שיקולים כלכליים, טהורים, וכרגע, ולא רק במחירי הגז בעולם, לא רק היום, אלא גם לפי הצפי של כמות הגז שנכנסות, המחירים לא יתרוששו לרמה שיהיה כדאי לעשות צינור.
יש שם בכל אופן בעיות טכניות איומות, זה עובר באזור סייסמי פעיל מאוד על יד קריטים, עם חתיכת תהום של 3,000 מטר, לפתור את זה, זה לא פשוט, ורעידת אדמה הכי קטנה שתקרא את הצינור, גומרת את הסיפור. לתקן כזה דבר למטה, זה לא ילך. מה גם שלהעביר את הצינור בשטח של קפריסין, בלי אישור של... יש, לא, זה הסיפור של טורקיה, זה צורה צורה. בואו נעבור את זה רגע, אני רוצה ככה... רק מילה. לסכם, לא, לא, הנה, לסכם. כל אחד ייתן פה חצי דקה, סיכום על הנושא הזה, כי באמת יש פה, אני חושב שבסך הכל בענייני ההכנסות אנחנו כולנו פחות או יותר באותו קו. אתה יודע, 50 מיליארד לפה, 50 מיליארד לשם. כל עוד זה 50 מיליארד מ-300 ולא 50 מיליארד מ-40, זה בסדר. אבל בוא, בחצי דקה סיכום שלך על כל נושא משק הגז, לאן אנחנו הולכים מפה, כמה נקבל הבנו כבר? צינורות, יצוא, הבנו, יש יצוא למצרים, שפו, כל הכבוד, יש יצוא לירדן, לדברים טובים, גם גיאופוליטית, גם כלכלית. סיכום שלך, חצי דקה, למה אנחנו מצפים? אז ככה, קודם כל ברמה המקומית, אני חושב שאנחנו צריכים כמה שיותר לנצל את הגז, וכמה שיותר מהר, באמת אנחנו רואים אנרגיות מתחדשות שנכנסות, אנחנו רואים העלאת יעדים מ-17 ל-30% מתחדשות, אבל עדיין יש לנו פה את הפחם עד מחצית 2025, וזה משהו שאפשר לקצר אותו, לפחות עד 2023 להפסיק אותו, ולהשתמש בו חצי ממה שהשתמשנו בו שנה שעברה כבר מעכשיו. ברמה האזורית, אני חושב שזה מדהים מה שקורה פה עם הגז, וכמה שהגז תורם לייצוב המערכת האזורית פה. אני חושב ששברון, שהולכת להיכנס לפה, אם באמת תבוא ותיכנס לפה, מה שנראה, ונראה שזה נכס שהם מאוד מאוד רוצים, הנכסים שיש פה, זה נראה לי נותן לנו דחיפה מאוד גדולה לפרויקטים שלא חשבנו בעבר, ושאנחנו מדברים על ייצוב, זה לא רק האיסטמד, יש את מצרים, מתקני הנזלה שם שאפשר לבנות עוד, וגם מתקני הנזלה ימיים, שזה גם אופציה. אז אני רואה פה הרבה הרבה אפשרויות והתקדמויות הלאה, גם פנימה, וגם באזור. כן. אני לא מסכים באופן מוחלט. היום הייצוא של ישראל הוא פוליטי, הוא לא כלכלי. מצרים לא צריכה את הגז שלנו בכלל. יש לה עודפי גז, היא לא מוכרת גז לייצור, כיוון שהמחירים כן. לא מתאימים. כן, יש כן. לה עודפי גז, ויהיו לה עודפי גז לכל העשור הבא, בקלות, לפי כל תחזית כן. שלא תהיה. אז כן. אני לא רואה איך אנחנו נמכור עוד גז למצרים, ועוד גז לירדן. אוקיי. אני מקווה... שהחוזים הקיימים יחזיקו מעמד. יש לי, כן, יש לנו רגע חדשות מעניינות, סליחה שאני ככה קוטע אותך, כי אנחנו תכף צריכים לסיים, אבל יש חדשות מעניינות. יש כנראה הסכם שלום, או הסכם כלשהו, עם האמירויות, ומה המשמעות הכלכלית של ההסכם? כנראה שנתניהו יכריז על זה בשעה 7, שיש הסכם עם האמירויות, כנראה בתמורה לויתור על סיפוח, שזה עניין אחר, לא ניכנס לזה. מה המשמעויות, יש משמעויות כלכליות מבחינתכם כאיגוד חברות הגז להסכם כזה? המשמעות היא אסטרטגית לפי דעתי, כי חברות בינלאומיות ענקיות שפעם פחדו להגיע לאזור, היום לא מפחדות להגיע ולעשות עסקים עם ישראל, והיינו את שברון עוד לפני ההודעה הזאת. כן. יש פה שינוי מדהים בינינו לבין העולם המערבי שמאפשר לחברות בינלאומיות להגיע לפה, ומראות את האזור שלנו כפוטנציאל מאוד גדול עבורם. יכול להיות שנראה עוד כאלה. אמנון, מילה טובה? קודם כל על ההסכם עם האמירויות, עם הגז. זה ניתוח בהחלט סביר. רק במובן, זאת אומרת, הציר המרכזי יהיה שיכול להיות שחברות גדולות ייכנסו לפה. כן. עדיין, תשאל השאלה, בשביל מה להם להיכנס לפה אם אין מה לעשות עם הגז שלנו, וזו שאלה שאין אליה תשובה. התחזית של אמיר הפוכה, זה בסדר. אם יהיו, אני טוען גם עכשיו שהצינור לאירופה לא ריאלי כלכלית כרגע, אבל אם יהיו עוד לוויתן או שניים או שלושה, אז בוודאי שיהיה כלכלי. זה לא שייך. אז יהיה כלכלי, ואז אפשר להגיע לאירופה. יש אופציה למלא את הצינור. אבל ארז, מילת סיכום של ארז. יש הישגים למדיניות הגז של ישראל, החיבור של שני המאגרים ובקרוב השלישי משיג לנו אוויר יותר נקי ומביא לנו הכנסות מסוים למדינה. בצד השלילי נשארנו עם מונופול הרבה יותר מדי חזק ברמה המסחרית שעדיין חותם על חוזים מאוד מקפחים, גם הראשי וגם המשנים חברת חשמל, ולתעתי הוא גם ירתיע אנשים שגם אם ימצאו פה גז לא יהיה להם מאוד קשה להתחרות בשליטה של המונופול הזה כפי שהיא היום. טוב, אני מקווה שקצת, שפכנו אור על הנושא הזה שהוא בטח לא שחור ולבן. בכל מקרה, כמו שאמיר אמר, השימוש בפחם הולך ויורד,
הגז טוב למדינת ישראל, צריך לחבר יותר מפעלים לגז, וצריך גם אנרגיות ירוקות, אנרגיות שמש, אנרגיות רוח, זה הכל בא ביחד. חברים, קודם כל, תודה רבה לכם. אפשר להוסיף לך משפט אחד, מה שאמר אמיר? כן. את הפחם אפשר להפסיק כבר היום. יש מספיק, היום יש, יש מספיק. פה קונצנזוס. יש פה קונצנזוס, את הפחם שווה חובה להפסיק כבר היום. ואולי ההסכם עם האמירויות באמת יפתח לנו פה אפשרויות חדשות, ועוד אנשים שיבואו לקדוח ולחפש ולמצוא עוד מאגרים. ואז לא יודע, נהפוך לזה סיווג של אימפריה, נסיים משהו חיובי. אמיר פוסטר, מנכ"ל איגוד חברות הגז, אמנון פורטוגלי, חוקר במכון אשל. נכון. לקיימות, נכון? וארז רביב, כתב עיתון דבר. כן. תודה רבה לשלושתכם, אנחנו יוצאים לפרסומות, עוד מעט חוזרים עם עוד עניינים מעניינים, תהיו איתנו. חזרנו אליכם, ובעוד זמן קצר, בשבע, הודעה של ראש הממשלה, כנראה על הסכם שלום, הסכם כזה או אחר עם איחוד האמירויות, אז אנחנו נהיה שם כמובן. ואנחנו ממשיכים בינתיים בתוכנית הכלכלית שלנו, כמובן שיש להסכם כזה גם משמעות כלכליות, ואולי נדבר עליהם בהמשך. תראו, בשבוע שעבר דיברנו על נושא רכש הגומלין, על כך שלמשל כשמייבאים רכבות ומחייבים את היצרן לבצע רכש גומלין בארץ, זה למעשה מייקר את מחיר הרכבות, את העלות של הרכבות לנו, ובפועל מזיק לכלכלה וליוקר המחיה. פנה אליי תעשיין שעסק ברכש גומלין וטען שיש היבטים נוספים וחשובים שלא נידונו ברעיון הזה. הזמנתי אותו לתוכנית להגיב ולתת את הצד שלו, הוא בחר מסיבותיו שלא להיחשף. למה אני מספר לכם? כי אני מניח שלא מעט פעמים יש אנשים שלא מסכימים עם דברים שנאמרים כאן, זה טבעי. אם אתם לא מסכימים ויש לכם נימוקים מושכלים ומבוססים, אתם מוזמנים ליצור איתי קשר בטוויטר או בפייסבוק, ואני אשמח לשמוע. אם זה רלוונטי, אני אשמח גם לתת לכם אפשרות תגובה בתוכנית שלנו, כי אנחנו תמיד רוצים לתת לכולם להגיב ולשמוע את הדעות של כולם ולהציג תמונה מלאה ולא רק את הדעה שלנו. ואנחנו אומרים שלום לרועי וולף, דוקטורנט באוניברסיטת בר אילן. שלום, ערב טוב. ערב טוב. ולדוקטור הודיה למפרט, נכון? חוקרת בפורום קהלת, אפשר כבר להגיד את זה? קודם בטכניון ובהמשך. בטכניון ובהמשך בפורום קהלת. התחלת כבר בפורום קהלת או שעדיין לא? התחלתי, כן. אוקיי. חצי רגל. מצוין. אז רועי, בוא נתחיל איתך. אתה כתבת מאמר שבעצם ביחד עם דוקטור אמציה סמקאי, נכון. צריך להגיד, שקרא לשחרר את המשק ממלכודת החלט. נכון. תן לנו בתמצית למה אתה מתכוון. אני אתן לך בתמצית קצרה מאוד. הכוונה היא היום, מה שקורה שעובדים הם מרוויחים בעצם בהבטלה או בחלט, משהו כמו 70% מה שהם הרוויחו קודם. ובעצם זה יוצר מצב שלא שווה להם לעבוד באף עבודה אחרת, גם בעבודה שהם הרוויחו פחות. אנחנו המלצנו על פתרון שפחות אנשים שהתרגלו לרמת חיים מסוימת, וצריכים לספק גם משפחה ברמת חיים מסוימת, יוכלו לעבוד לפחות בסכום שהם הרוויחו קודם. הכוונה היא שאם מקודם הרוויח 10,000, ועכשיו מקבל דמי אבטלה רק 7,000, הוא יוכל לעבוד באיזושהי סוג של עבודה שהוא מרוויח בה גם 3,000 שקל. זה יפתור הרבה בעיות שקורות היום. ועדיין לקבל את דמי החל"ת. ועדיין לקבל את דמי החל"ת או דמי אבטלה. ואם הוא עובד נגיד ב-10,000 שקל, הוא מקבל עדיין או שהוא לא מקבל כלום? אם הוא עובד, זאת אומרת, אם הוא יעבור את מה שהוא הרוויח מקודם, הוא יתחיל לשלם מס מוגבר. אבל הכוונה בדבר הזה, מעבר לעניין שהוא גם מקבל את הפנסיה ואת כל הדברים מהקרן ההשתלמות שהוא ימשיך לשלם, והוא גם יעבוד חלקיות בעבודה שלו, זה גם ייצור מצב שלא ייווצר שוק שחור, שהיום בעצם מתחיל לקרות, ואנשים לא רואים אותו. העון השחור שלנו הוא עשרות מיליארדים בשנה. אנחנו מגבירים אותו בכך שאנשים אומרים, "טוב, אני לא אעבוד רשמית, אני אעבוד בכל מיני מקומות שלא ייתנו לי את הכסף מתחת השולחן." גם המעסיק הופך מסוג של פושע, והבחור שרוצה להרוויח גם עוסק מסוג של פושע. והמדינה לא חושבת בעצם לטווח ארוך. אנחנו מנסים, צריכים לחשוב לטווח ארוך, ולא להגיד, "אוקיי, מהבטלה עד 2021, שזה בסדר, אבל צריך לחשוב גם על פתרונות הלאה." נדמה, אגב, ששר האוצר דווקא, אתה יודע, הוא נכנס לתפקיד שלו. אני העברתי עליו ביקורת על זה שהוא אמר שזאת תהיה כלכלה של כולם, וזה אמרתי, אפשר כלכלה של כולם, גם של אמיר פרץ וגם שלך. אבל נדמה שהוא עושה את הדברים הנכונים ומסובב את הספינה, שבכל זאת הוא נכנס והיא מפליגה כבר ולוקח זמן. יש פה סוג של ביטחון, אבל צריך לחשוב קדימה, כאילו עוד. אבל אני רוצה לדבר רגע על הכנסת ועל חברי הכנסת.
אתה היית היועץ של יושב ראש ועדת כספים הקודם-קודם, ניסן סלומיאנסקי. נכון. ואתה כתבת את המאמר, אתה דוקטורנט באוניברסיטת בר אילן, כתבת את זה ביחד עם דוקטור אמציה סמקה, שגם הוא ידוע, ושלחתם את המאמר הזה ל-120 חברי כנסת. נכון. כמה ענו לכם? נכון לעכשיו, זה היה לפני 10 ימים, כרגע אף אחד. אני עוד יכול לבדוק לך עכשיו אם השתנה משהו. 10 ימים ואף תשובה לא קיבלתם. אף תשובה לא קיבלנו. איך אתה היית יועץ לחבר כנסת מאוד ותיק. נכון. ושוב, יושב ראש ועדת כספים. איך אתה מסביר את זה? אתה יודע, שני אנשים באמת רציניים, שולחים מאמר רציני ל-120 חברי כנסת על הנושא שהכי רלוונטי במדינת ישראל היום. ואף תגובה. אין אף תגובה. תראה, אני בכל אחד שהיה יועץ פרטן וקיבלתי המון המון פניות. צריך גם לדעת כמובן לסנן, ויש לך גם עניין של מתמחים שעובדים איתך ואתה יכול לעבוד ביחד. אם אני מסתכל סתם, לדוגמה, הסתכלתי גם כמובן, השוויתי למה שקורה בעולם, שבגרמניה יש 622 חברי פרלמנט, לכל אחד יש 7 יועצים, בצרפת יש לכל אחד 5 יועצים, בארצות הברית, שאתה היית גם, ואני עבדתי גם בשגרירות ארצות הברית, יש בשגרירות ישראל בארצות הברית, יש 8 לפחות, יש כמות הרבה יותר גדולה שיכולה לעמוד, אז בדרך כלל אומרים, זה לא חשוב, אז אין לי ספק שמה היה יותר יועצים, אז העסק היה עובד יותר. זה עניין של, אתה יודע, סדר חשיבות, אין לי תשובה. אז אתה אומר שבעצם אין מספיק יועצים ולכן לא מתייחסים. תראה, אני בזמנו, היה לנו אייטם קודם על נושא הגז, אני בזמנו במתווה הגז גיבשתי הצעת פשרה, פרסמתי מאמר, שלחתי אותו ל-100 חברי כנסת, קיבלתי מאחד תגובה רצינית. זה הצלחה כבר, אתה ממני. מהמשותפת, מהמשותפת, מהמשותפת דווקא, ואתה לא קיבלת מאחד. היה עדיף לקבל מישהו מהקואליציה, שבושה רק תצפי או משהו כזה. זאת אומרת, זה לא חריג מה שקורה פה. אנחנו השתדלנו לענות, תראה, אזרחים אוהבים לקבל תשובה, גם אנשים שולחים לרעיונות עבודה, או גם אנשים ששולחים בקשות, אני טיפלתי באנשים שרוצים לקבל תשובה שלא. זה בסדר, תגיד לי, תשמע, קראתי, זה לא לדעתי. אני יכול להגיד לך, תשמע, אני הייתי בקונגרס פעמיים עם תוכניות כלכליות לפיתוח התעשייה ביהודה ושומרון והכל. 8 עוזרים יש לכל חבר קונגרס, נכון. וכשחבר הקונגרס ישב איתי, ישב איתו העוזר הספציפי שכבר למד את התוכנית ששלחתי לו, והוא ידע הכל והוא ידע מה לשאול והכל. זה פשוט מדהים. אז אולי 3 אנשים זה לא מספיק, כי אחד הוא מתעסק אגב, עם כל הפעילים הפוליטיים, ואחד הוא הדובר ואחד הוא הנהג. ובעצם חברי הכנסת לא מצליחים לעשות עבודה מקצועית. תכף נהיה איתך עוד פעם. ותגידי, הודיה, כן. תקציב, שנתי או דו-שנתי? קודם כל, אני בעד תקציב דו-שנתי. אפשר רגע להתייחס להצעה שהוא העלה מקודם? כן. אני מתנגדת להצעה הזאת. שוב, זו הצעה שקצת מסתירה. את מתנגדת להכל, אבל. לא נכון. אוקיי. גם בעד גם. זו הצעה ש... לא, יודעת שהמדינה לא תתערב וכולם יסתדרו. זו הצעה שבאה להתמודד עם האבטלה, על ידי, במקום לתת, אם אני מבינה נכון, במקום לתת חל"ת, לתת למעסיקים את ההפרש בשכר שהעובד היה רגיל לעבוד, זה מאוד דומה למודל הגרמני. זה קצת דומה מבחינת התמריצים של מעסיקים לפטר, במקום לפטר עובדים ולהוציא אותם לחל"ת, הם יורידו את אחוזי המשרה, כי המדינה משלמת, משלימה את שאר אחוזי המשרה. לכן, מבחינת תמריצים של עבודה והבטלה וייצור, אין בזה הרבה בשורה בעיניי. מה כן? מה כן בעיניי, כדי להתמודד עם... היא מאוד מאתגרת. היא מאוד מאוד מאתגרת, כן. כדי להתמודד עם האבטלה, אין מה לעשות, אנחנו צריכים לחזור לבסיס של הבסיס של מבוא לכלכלה. כשיש אבטלה, הדבר היחיד שמטפל בזה זה הורדת שכר. אין מה לעשות. הורדת עלויות, הורדת עלויות העסקה. בוא נתחיל בזה. אבל גם צריך לראות את המחירים בשוק. זאת אומרת, שצריך לסופר שהוא גם יקנה יותר בזול. זה צריך לבוא... המחירים בשוק יורדים בחודשים האחרונים, יש ירידת שכר, יש ירידה במדד המחירים לצרכן, והורדה בעלויות העסקה. זאת אומרת, למשל, לתת לעובד לשלם את כל ביטוח הלאומי, ולא שהמעסיק ישלם חלק והעובד ישלם חלק. בזה בעצם המעסיק מקבל עלויות העסקה נמוכות יותר, וזה יוצר לו תמריץ להעסיק יותר עובדים. למשל, למשך שנה אפשר לומר למעסיק, אתה לא צריך להפריש פנסיה לעובד שלך. שוב, זה מוריד את עלויות העסקה, זה פוגע בעובד בטווח של עוד עשרות שנים. יוריד לו קצת מהפנסיה, נכון, אבל זה ייצור עוד מקומות תעסוקה. זה יוריד לו קצת מהפנסיה, דעת, אנשים צריכים את הפנסיה הזאת אחר. כן, אבל אנשים יותר צריכים עבודה עכשיו. אנחנו בזמן שעכשיו צריך עבודה, זה דבר ראשון שצריך. הדבר הזה
אוטומטית יגרום להורדה בעלויות השכר. אבל מי שקיבל 10,000 שקל בדוגמה של רועי ועכשיו מקבל 7,000, את אומרת לא לתת לו את ה-7,000, ושיקבל אפילו 5,000 שכר מינימום, וגם את זה להוריד אם צריך כדי שתהיה לו עבודה. אני אומרת שברגע שיהיה עלויות השכר נמוכות יותר, ייווצרו עוד משרות במשק. אז נכון, הוא לא ימצא עבודה ב-10,000 שקל, הוא ימצא עבודה ב-7,000 שקל, שזה כבר יותר מ-6,000 שהוא מקבל היום. אגב, משרות יש, אבל אנשים לא רוצים לעבוד. אנחנו ראינו את זה. אני יודעת, ברור. היו פה מספיק אנשים שדיברו על זה. אנשים... כל פעם אנשים מופתעים מחדש שאנשים מגיבים לתמריצים. כשנותנים תמריץ לא לעבוד, כן. אנשים לא עובדים. כשנותנים תמריץ להרוויח מעט, כי, כי תקבל מענקים, אז אנשים מורידים את המשכורות של, את ההכנסות שלהם. הנה רגע. חברי הכנסת, אתה שוב, יש לך הרבה ניסיון בזה, חברי הכנסת לא מתעניינים כי באמת אין להם זמן והעוזרים שהם עסוקים במיליון דברים אחרים, או שזה לא מעניין אותם, תדע, ביש עתיד יש את ראש המפלגה שממלא מה שהוא אומר עושים, ובכחול לבן אותו דבר, ובליכוד זה נתניהו, ואין להם תמריץ אולי לנסות ולזום ולחשוב. אני לא חושב שזה עניין, זה לא עניין, זה קשוב. לא אומר שגם כל ה-120 הסכימו אותי, יכול להיות שחלק גם לא הסכימו אותי ואמרו, אנחנו בכלל לא מסתכלים מה המאמר. חבר כנסת, אנחנו קיבלנו הרבה רעיונות כשהייתי עוד פעם, לקחתי רעיונות, הצעות חוק שעברו גם, קריאה ראשונה ושנייה שלישית, טרומית והכל, מציבור, מאנשים ששלחו מייל ואמרו, תקשיב, זה רעיון לא רע ולא רע. אפשר לקדם את הנושאים האלה. כמובן שבאופוזיציה זה הרבה יותר קשה. אם אתה חבר כנסת באופוזיציה, אתה יכול להגיד, אני אעשה את זה. אבל הנה, 10 ימים, 120 חברי כנסת, אף אחד לא ענה לך, אף אחד לא התייחס אפילו למאמר רציני, משני אנשים מאוד רציניים, באמת, אני אומר את זה. צר לי, אבל כרגע, כנראה שזה פחות כרגע הדיון שבוער, אבל אני אשמח... אני אשמח שמישהו יקדם את זה בוועדת כספים, ויכול... יש אפשרות, אני פניתי לעוד גורמים, שאנשים פשוט יקדמו את זה, גם בפרטי, יקדמו את זה כהצעת חוק, או אפילו שפשוט יכריזו על זה, שעושים את זה. לא צריך תמיד חקיקה. תקציב שנתי. לא עניתי, תקציב שנתי או דו-שנתי. כן, אז בעניין הזה, ראש ממשלה נתן איזושהי הצהרה לפני שבוע או כמה ימים, הוא אמר, אם אני אגיש תקציב דו-שנתי, אני חייב להציג קיצוצים, כדי שהמספרים כן. שכל ההוצאות שלנו וירידה בהכנסות מיסים, שהמספרים יתכנסו. והוא אומר, אם אני אציג תקציב ל... צריכים תשובה קצרה, כי יש לנו תקציב פרסומות. מה שאני אומרת, שתקציב דו-שנתי ייתן כבר עכשיו מאיפה הולכים להביא את הכסף, ייתן ודאות לעסקים שלא הולכים פתאום לעלות להם מיסים, לא יודעים מאיפה, הם ידעו בדיוק מה הולך להיות בשנה הקרובה. הוודאות הזאת היא חשובה מאוד לעסקים, היא חשובה מאוד להשקעות, והיא גם חשובה כדי שאנשים יקבלו כספים מהממשלה ולא יפחדו להוציא אותם, כי הם ידעו מאיפה הולך המימון. זה נקודה מעניינת שהיום כבר התקציב... כן, אבל כמובן זה לא רק התקציב הולך, הוא דבר שגם דבר פוליטי. כמובן שאין לנו ודאות ואין לנו ודאות, והפתרון הכי קל זה להעביר עכשיו את התקציב החד שנתי ולקבוע שאם בתקציב הבא חס ושלום זה לא עובר, אז אנחנו חלקי התקציב הקודם ואין בחירות. אתה כבר מדבר על עניינים פוליטיים, זה פחות מעניין. פוליטי הולך עם הכלכלי, זה הולך ביחד עם הכלכלי. אבל אני חושב ש... לא, תראי, אני חושב שכבר כל הכלכלנים היום חושבים, רוב הכלכלנים חושבים שבאמת כבר זה לא תקציב שנתי או דו-שנתי, זה שנתי ורבעון, אבל כמו שרועי אומר, התקציב השנתי לרבעון זה מוכן, והדו-שנתי ייקח הרבה זמן להכין אותו. יש רגעים בחיים של האומה, שמנהיגים צריכים להפסיק לעשות מה שהם חושבים שיראה טוב, להפסיק לחשוב מה, איך יראו את הפעולות שלהם, ולעשות פשוט את מה שנכון, לעשות את מה שנכון, להציג קיצוצים איפה שצריך, במגזר הציבורי, בפנסיות התקציביות, ולתת למשק הזה כלים נכונים להתקדם. להפסיק... יש רגעים בחייה של תוכנית, שאומרים לי שחייבים לעבור לפרסומות, כי אנחנו צריכים תקציב, אבל תודה רבה, הודיה למפרט, חוקרת בטכניון. ועוד אותו פורום קהלת. רועי וולף, דוקטורנט באוניברסיטת בר אילן. תודה רבה לשניכם, היה מעניין. פרסומות, חוזרים. חזרנו אליכם ואנחנו עוברים לעולם התרבות. ואנחנו עם יורם ברוורמן, יושב ראש איגוד מנהלי התרבות בישראל, נכון? כן, ערב טוב. יושב ראש אגף תרבות בירושלים. גם, בין שאר. ערב טוב. תשמע, יש לי חבר שהוא מנהל חל תרבות, והוא יושב לי פה כל הזמן ואומר לי, תשמע, אתה חייב לראיין מישהו מהתחום כי מפלים אותנו לרעה. אנחנו הכבשה השחורה של משבר הקורונה, ככה הוא אומר לי. אתה מרגיש באמת שענף התרבות מופלה לרעה יחסית לכל שאר המקומות? בוודאי, תראה, קודם כל אי אפשר להתעלם מזה, אנשים לא אומרים את זה, אבל באיזשהו מקום תרבות זה nice to have. יש איזושהי אווירה כזאת, זה nice to have.
יש תעשיות אחרות שאולי הם must you, אתה חייב לקבל אותם, אתה לא יכול בלעדיהם, ותרבות, nice to have. תרבות אולי בדיוק... אתה חייב, אבל לא עכשיו. אבל זו הטעות הגדולה. קודם כל זה תעשייה כמו כל התעשיות במדינה. הבעיה היא שהתעשייה הזאת היא תעשייה שברירית. אין לה חוזים ארוכי טווח, אין לה נכסים. אתה, אין לך רזרבות. זה אנשים זה פרילנסרים, זה אנשים שחיים מהיד לפה, זה אנשים שבעצם יש להם עליות וירידות בחיים. הם לא יודעים מה יקרה בעוד חצי שנה, בעוד שנה, אין, זה לא משרות קבועות. מה אתה אומר שהם לא שכירים שיש להם קביעות וכאלה? הם לא שכירים שיש להם קביעות. הם אנשים שברובם פרילנסרים. אתה לא יודע מתי אומן מסוים מצליח, מתי הוא למעלה, מתי הוא למטה. החיים הם די שבריריים מבחינת העולם הזה, אבל גם מוסדות. תיקח למשל, יש לך חבר שהוא מנהל היכל תרבות. מה זה היכל תרבות? היכל תרבות הוא מקום שבו הוא נותן במה לכל האומנים, הוא בעצם הוא נותן את האפשרות לכל התעשייה הזאת לעבוד. והיכל תרבות הזה היום הוא לא עסק שיכול לקבל פיצוי מהמדינה, כי הוא עמותה. הוא עסק ששייך לרשות מקומית. לא בדיוק, תקשיב. רוב היכלי התרבות הם אין חברות עירוניות קטנות, עמותות, לצד העירייה. הם לא חלק מהעירייה, רוב היכלי התרבות. חלקם עצמאים לחלוטין. אבל הם מקבלים את המימון מהעירייה, על זה אני מדבר. זה בדיוק הנקודה, ופה בדיוק... ממי הם מקבלים את המימון? הם לא מקבלים לא ממשרד התרבות, כי הם לא מוסד יוצר, ומשרד התרבות נותן היום בשוטף 650 מיליון שקל למוסדות תרבות, אבל לא נותן אגורה להיכלי תרבות. יש לו איזשהו סבסוד מסוים שכרטיסים ב-20 מיליון שקל או משהו, זה לא נחשב שיש לך 100 היכלי תרבות עם 10 מיליון צרכנים שעובדים כל השנה ובעצם נותנים את הבמה הגדולה ביותר במדינת ישראל למופעים וכו'. הם גם מספקים את התרבות לפריפריה, בוא נודע על האמת. כן. הביזור הארצי שלהם מספק. אז מצד אחד, הם לא עסק פרטי והם לא מקבלים איזשהו פיצוי כעסק פרטי, למרות שהפיצוי, כמו שהבנו, הוא פיצוי קטן מאוד. הם לא מקבלים תמיכה ממשרד התרבות, כי הם לא יוצרים, וכל עירייה שתומכת, אם היא כבר תומכת, היא תומכת ב-15, 20, 25 אחוז. מאיפה הם מביאים את כל ההכנסות? הם בעצם עסק עצמאי לחלוטין, תחשוב על זה. אבל עכשיו, אוקיי, אז עכשיו בעצם יש מתווה הופעות, שהכריזו עליו אתמול, שישום. אין מתווה הופעות. כרגע אין מתווה, כרגע החלים סגורים. יש מתווה הופעות בחוץ. היה מתווה, זה בדיוק הנקודה. קפסולות של 20 איש, עד 500 איש להופעה, לאירוע. לא במקומות סגורים, זה עדיין עובדים על זה, זה עדיין לא היה. זה היה בעבר, רק לחודש. תבין, היכל תרבות, מוציא תוכנית מנויים, משווק אותה, מוכר מנויים, יום בהיר אחד, באמצע פברואר סוגרים אותו. אבל אומרים שבמקום סגור, זה בעיה, הנה, גם בתי הכנסת, רק 10 אנשים, אף אחד לא מתפלל בבית כנסת בפנים, כולם בחוץ. גם אולמות אירועים, אז אומרים, בחוץ אין בעיה, בחוץ זה אפילו יותר מבית כנסת, אבל בפנים, אף אחד לא מקבל... אתה רואה היום את תיאטרון ירושלים, אנחנו נמצאים פה בירושלים, אתה רואה את הבימה, אתה רואה את תיאטראות אחרים, אתה רואה היכלי תרבות שמביאים הצגות, מביאים מופעים, יוצאים החוצה, כמו שבית כנסת יוצא החוצה להתפלל מנחה וערבית, זה שני דברים שונים לגמרי. לא יודע, אולי. הטענה שלכם זה שצריך לפתוח את החלים? שצריך לעשות אירועים בחללים סגורים? אני רוצה להגיד לך משהו. המחדל הכי גדול, שיהיה עוד ייבדק, של הקורונה הזאת, שבכלל סגרו את החלי התרבות. המקום הכי בטוח, הכי בטוח, במדינת ישראל, במסגרת המרחב הציבורי, אני מתכוון, כן. זה חלי התרבות. כי שם הקהל מנועל, כי שם אנשים מגיעים עם כרטיס לפני כן, יודעים מתי להביא אותם, יודעים איפה להשיב אותם, יודעים ליצור כן. את ההפרדות. יש תשמע. בדיוק את התנאים להפריד. אבל יש מה? לי רעיון. השווקים, אוקיי. תחשב טוב. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, תישאר פה, אל תלך. תישאר איתנו לאייטם הבא, הוא מעניין, יכול להיות שהוא יכול לעזור לך. פרסומות, כבר חוזרים. אז כאמור, בשעה 8, מסיבת עיתונאים מיוחדת של ראש הממשלה בנימין נתניהו, כנראה על הסכם שלום עם איחוד האמירויות, ואנחנו נעבור ב7 עוד מעט ממש למהדורה מיוחדת בנושא הזה, עם ליטל שמש, ובינתיים אנחנו עם ניר נובק. אהלן, מחברת טארגט מרקט, את הבעלים של החברה, ואתה בא ומספר לנו בעצם... שבתי החולים, אתם עושים בעצם מיזם משותף עם בית חולים שיבא, בדיקות סרולוגיות לחברות? נכון, אנחנו בעצם מציעים לחברות יחד עם בית חולים שיבא באמצעות המעבדות שלהם,
בדיקות סרולוגיות לבדיקת ומציאת נוגדנים לקורונה. כלומר, מי שכבר חלה בקורונה או נחשף למחלה ולא היה לו סימפטומים, פיתח נוגדנים, אנחנו יודעים לזהות אותם באמצעות מעבדות שיבא, ובזה בעצם לתת לארגונים כלים ניהוליים, מעבר למה שיש להם, בניהול כל חיי הארגון שלהם. בעצם לקחת אחריות על בריאות הארגון, בריאות העובדים שלהם, יש בזה בעצם שני ערכים. ערך אחד לעובדים, לא יודע איך אצלכם במשפחה, יורם וארז, אבל כמעט בכל בית בישראל בטוחים שכבר חוו את הקורונה. כל בית חושב שהוא כבר... כן, גם אנחנו בטוחים שאנחנו חוסנים, הקורונה כבר הייתה והכל. כנראה שלא כולם. אז אתה אומר, מצד אחד זה יתרון לעובדים, שידעו אם הם היו כבר, אם הייתה להם קורונה או לא, ואם יש להם נוגדנים. ודבר שני, אתה אומר שזה טוב לחברה, כי אז היא תדע... אני אסביר את שתי היתרונות. תסביר אבל בקצרה, כי ראש הממשלה עוד מעט עם מסיבת עיתונאים. אנחנו לא ניקח לו את זמנו. היתרונות לעובדים זה א' ברמת הביטחון התעסוקתי שלהם, והביטחון האישי שלהם בבית. גם עובד שיודע בבית שהיה לו, בעצם יש לו נוגדנים לקורונה, הוא יכול ללכת לבקר את הסבא ואת הסבתא שלו, הוא יכול ללכת בבטחה יותר לסופר, ובכלל לנהל את חיי המשפחה מחוץ לביתו, נותן לו הרבה מאוד רווחה. גם ברמת הביטחון העצמי, הוא יודע שהוא חווה את זה. לארגון זה נותן כלים ניהוליים. ארגון שיש לו עובדים שעברו בעצם את המחלה הזאת, שיש להם כבר נוגדנים לקורונה, יכול לתת להם להתנייד בין קפסולות, יכול לתת להם להיות פרונט ללקוחות, לתת שירות ללקוחות. הם אלה שיצאו מהארגון לעשות אולי פעילות מחוץ לארגון, לפגוש יותר אנשים. זה בעצם כלי לארגון לנהל את בריאות העובדים שלו. כן. נותן לו הרבה מאוד כלים וגם ביטחון לעובדים שהארגון בעצם לוקח עליהם אחריות. ובעצם העובדים מגיעים לשיבא או ששיבא מגיעה לעובדים? לא. אנחנו מגיעים לכל אחת מהחברות, פורסים מערך תפעולי שלהם של לוקחי דמים, כן. לוקחים את הדמים, בית חולים שיבא בעצם עושה את הבדיקה ומוציא לארגון גם דוח, עם תוצאות וגם עם המלצות להתנהלות הארגון. עכשיו תראה, אתה מדבר איתי על עסקים וחברות. אגב, הבנתי שגם איכילו וגם... אין קרם, הדסה אין קרם, עושים בדיקות סרולוגיות לעובדים, בהיקפים יותר קטנים, אבל גם עושים, אפשר להגיע להם... הם עושים לפרטים. ולעשות יותר, בדיקות כן. סרולוגיות לפרטים, כדי לדעת אם יש נוגדנים או לא. זה אגב דבר נהדר, נפלא, זה גם טוב לעסקים, זה טוב לזה, אבל יושב פה ירום ברוורמן, שביקשתי ממנו להישאר גם בפרסומות, הוא מנהל אגף התרבות, נחלי התרבות, אירוע התרבות בישראל. זה יכול לעזור גם להם? א', אני ויורם מכירים, כי החברה שלי בקורה בעולם ההפקות. משם התחלנו, אנחנו גם מפיקים את מרתון ירושלים יחד עם יורם. אז תעזרו להם. אנחנו חושבים שזה כלי... שעשו בדיקות סרולוגיות, כל מי שרוצה להיכנס לחלי תרבות, נכון? אפשר... אנחנו יודעים לדבר עם עסקים ולתת להם כלים לעסקים. ברמה הלאומית יש את משרד הבריאות והוא יחליט איך הוא רוצה לנהל את זה. יש לו, אני מעריך, לא מעט משימות על הראש. אחת המשימות היא גם לדאוג לעולם התרבות, היא לא פחות חשובה מכל דבר אחר. לא, אבל אני רוצה להגיד לך משהו על זה. התפקיד של משרד הבריאות זה לדאוג נכון, אבל התפקיד שלכם, שלך, במגזר העסקי אפילו, בסדר? זה לבוא ולייצר למשרד הבריאות אולי פתרונות שיעזרו לו לדאוג לאנשי התרבות. דרך אגב, אנחנו ייצרנו למשרד הבריאות את הפתרונות. כן, מה זאת זה לבד? מה זה? ייצרנו למשרד הבריאות את הפתרונות. מה? הסברנו להם בדיוק בצורה... לא, הסברנו להם בדיוק למה בעצם בסופו של דבר היכלי התרבות זה המקום הכי בטוח. המקום הכי בטוח הוא הרבה יותר בטוח מסופרמרקטים, ממסעדות וכו'. המקום הכי בטוח, הכי מנוהל. מהבחינה הזאת, המקום הכי שקט, תעשייה שלא צריך לעצור אותה. יכול להיות, אנחנו בסדר, אנחנו פה מסכמים את הדיון הזה, אבל אולי בדיקות סרולוגיות, ואז אנשים יכולים להגיע לאירועי תרבות אחרי שהם עבדו בדיקה סרולוגית ויש שם נוגדנים, יכול להיות שלא יודע, תדברו אחר כך. אולי כל מי שעבר בדיקה סרולוגית יכול לשבת בלי הפרדה. תדברו אחר כך בחוץ, חברים. אנחנו סיימנו את התוכנית הזאת. נהיה פה בשבוע הבא עם הרבה יותר שלום עולמי כנראה. ב-8 הצהרת ראש הממשלה, מיד אחריי ב-7 עם ניטל שמש, מהדורה מיוחדת לקראת הצהרת ראש הממשלה, על שלום כנראה עם איחוד האמירויות. אנחנו נתראה בשבוע הבא, להתראות. שלום עם התרבות.